מי קפץ נכנס ללייב? רק התחלתי את האמת. גויקי. רגע, זה אוטו אין לי בטלפון, אני לא יכול לראות את התגובות. אה, זה יונתן. זה לא פתח, רגע, שנייה. זה לא פתח לי בטלפון, את היוטיוב, את האמת, לא יודע למה. יכול לקרוא את התגובות. אם תשאר עד סוף המשחק הזה. תראה איזה מלך אני. למה הוא ירה בי? למה הוא לא ירה בשני? למה הוא דווקא ירה בי? מעצבן, אני לא יכול לראות את התגובות. נו, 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 נו,
يا يعني انت بتختار مشروع من غير ميزة وبنت אוי נו באמת, אבל הייתי בחוץ לזה. טוב, איזה פייל.
איזה אפס פח אשפה אני, הוא 10 חיים או משהו כזה. למה נשארתי עם זה? לא אשתוק! די, מספיק. יש לך אוכל, יש לך מים, מה אתה רוצה מחיי? לא. די. לא, ריצה אוטומטית, אני שונא את הפרק. אני שונא את הריצה האוטומטית הזאת, איך יש דרך להחליף אותה? להוציא אותה? כאילו, אני לא רוצה את זה. אני לא אשחק יותר, כאילו... אתם רוצים משהו, הם חייבים כאילו... אין דרך לשנות את זה, כאילו... שזה
טובים, אני שונא את זה, אני פשוט שונא את זה, כאילו זה לא מועיל, זה רק פס. פאק, יואו. שפעי. שונאת זה את ההליכה האוטומטית הזאת. גם אתה שונא את הריצה האוטומטית, זה בסדר, כולם שונאים את זה. וואו, אני פשוט גרוע. באמת גרוע, כאילו.
אני לא מבין את המשחק הזה. מה? לא אכפת, כל עוד הבחור ראוי ימות. עזבו אותי.
Tu dois être prêt pour voir l'autre campagne de Belardin. Annie ne partage pas, Annie l'avait à la sortie. Annie m'a gâché mon pendophile. Et là, je l'ai décroché, mais je suis mon gros pédophile. Annie, je suis avec mon Anna. Annie ne partage pas, Annie l'avait à la sortie. Annie m'a gâché mon gros sang. שאנו מיין מן מרסי ממש גרו יא חוס החסי נחת בו אין את הסוף וואו, זה לקח אותו מדי זמן, וואו, זה היה ממש טוב. קיר בפני עצמו. קיר פה גם תאם בו. או לא. זה 4 קילים? מה? Fail. Yeah.
Au. Da, eni su ne te smijeni, kada ga kuma. Sika, ovo je cati, wow. Zahar si ti šta nešao tamo? Što te ovo je tamo sve na psi?
הוא שלוש חיים או משהו כזה, באמת, כמה חיים הוא? אני מת לדעת כמה חיים הוא. די, זה זז לי כל הזמן לבד. אני שונא את האוטרון הזה, זה מחרפן אותי. פגעתי לו.
alles im Einzelnen gestrickt gemacht. چرا هم پول خزم היי, הלו, קול חזן, לא שומעים אותך. עדיין לא, אני מכיר ואתה שומע, ואתה שואל. אהה. זה כן אני. ככה אתה בוגד בי? מפגיד אותי? אתה באמת אפשר לעשות את זה סקייבייס, אם אתה רוצה את זה. Zeldis brings, Zeldis brings. נבדוק שאני אלון. אז שורש ארבעה, אני כבר נחת, אני כבר בדרך. אתה רוצה ללכת לדסטים אם אתה רוצה. יובל! שלום יובל. רגע, רגע, אני מלחת עליו. לא, אני אסתדר עם ה... יובל, איך היה המבחן? כן. עד, לא נכון. איך הוא לשר עשו? מה? כן, אני יודע. איך הבאתי מזה 50 דמג'? איך הבאתי את זה מכבר? בכלל מסכם, מה זה? שרצחו אותו? זה לרצוח ולירוש. רגע, חזר אני לא. הרגת את הבן אדם ההוא? רק אתה בחור? בסדר, בסדר, נשחק עם יובל. רגע, עוד מעט נסיים. בסדר, אבל הרגת את הראשון. חזן. זה בטח האחד שהיה בנו. כן, אני גם חשבתי מחר. כן. אני מת על ידי אמרו לי קצת מה, וזה ילד מקטשי. רגע. אם הוא יצליח להרוג אותי... די נו, לא, אני שונא את הריצה האוטומטית הזאת. הם לא יכולים להוסיף משהו בלי אפשרות לבטל אותו. זה לא הגיוני. זה כל...
אי אפשר. אם אתה לא... איך? אחרי זה תראה לי, אני... אבל זה מעצבן, כי נגיד, אבל... אם נגיד אני רץ למשהו, אני לא עכשיו חושב שזה מתחיל לרוץ לי לבד. אני רץ כמו פעם, פשוט לשליטתי, זה מעצבן. אני רוצה לבטא את זה בהגדרות. שזה לא יהיה קיים, dead, מת, המוח של בנל. לך, אותי זה כל הזמן הורג. אותי זה כל הזמן הורג. רגע, אנחנו, הרגתי אותם. למה לבד איתך? אמר לך, אני נבגוד אותך? נבגוד אותך, נבגוד בך? לא יודע, מה שאתם רוצים, לא אכפת לי כל כך. עוד יהיה איתי מישהו... יש פה שתיים, אז כנראה אני אמות עוד מעט. כן, כן, אני אמות. אה, הוא פה. מה, אימא'לה, איזה לג... ראית אותו? גם לך הוא השתגע? אתה יודע, היום כתבתי מהשכנה מלא תפוזים ככה. בונה תפוזים, למרות שלא היה לה כל כך הרבה תפוזים. אבל כתבתי תפוזים. אך וואו, איך תפוס לי הכתפיים. יובל, אתה יודע מה זה קיפינג? קיפינג. נראה לי אני עושה מושז. זה כזה, אתה יודע מה זה עליית כוח? אז תחשוב כמו עליית כוח, סוג של עליית כוח כזאת, רק שיותר, זה יותר קל מעליית כוח, אבל זה יותר קשה ממתח. זה סקוואד, זה לא יכול להיות הלא. אבל אנחנו שלושה. כן, זה, מה שזה מראה ללידר זה מה שחשוב. וואי, תפוס לי הכתפיים, אני לא יודע מה לעשות. גם כן, וואי. יובל, סיפרתי לך על אימא דפנה, על המורה שלנו לעברית. לא אמרתי לך שהיא כבר... לא, עוד לא אמרתי לך שהיא מטומטמת. תקשיב, אוקיי. אני הימור ככה, הייתי נותן לה 110 שנים. הייתי נותן לה שהיא בת 110. כן, בדיוק. היא לא יוצאת מפנסיה, היא מורה לעברית, ככה זה עובד, מורה לעברית לא יוצאת לפנסיה. לא, היא מטומטמת, היא אומרת לנו להביא משהו אחד, אוקיי, עכשיו, בוא נגיד לך, תעשה מעמוד אחד עד תעשה עמוד שלוש, אוקיי? זה הכי קל במתמטיקה, אוקיי? יום אחד, היא אומרת, בולקת את השיעורים, היא אומרת, מה לא עשיתם? הבאתי לכם משלוש עד שמונה. אוקיי? משלוש עד שמונה, כשהוא החליטה. למה? החליטה. לא, לא, לא. אחת, אחת, אני אוהב את סמוסי. אוקיי? היא כל הזמן משנה. ואז יום אחרי זה, שהיא באה לבדוק, כי היא מתבלבלת, ואז פתאום נותנת לנו משהו אחר. אוקיי, עכשיו כל השיעור, מה היא עושה? מחלקת הפרעות. באמת. למה? יש, פשוט לא נותנים את זה. יש. אני נגיד, אני יודע של... אני מכיר, נראה לי בזין חמש. הכיתה שזה מעבדה. בכיתה הזאת אני יודע שיש מורה שנותנת. תפסתי מי? שליח ללוט. יובל, יובל. תעזור לה, זה כולך זה. בסדר, הוא לא ימצא אותך במים, זה הקטע. הנה, אני רואה את השאר הסקוואט שלו. אני עוד מעט אתחיל לראות עליו.
הרגתי את חבר שלו. עכשיו אמור להיות עוד אחד, תיזהרו, או אפילו עוד שתיים. לא, הוא לא, הוא היה... הוא איך קוראים לזה? הוא היה נוק. כן. ואני צריך... אני צריך רמו. אני צריך רמו לאייל. זה, חזן, זה אתה ירית שוב? לא, בסדר. בסדר, אולי זה מישהו... לא, זה מישהו מאחור... יש פה מישהו, בואו איתי, בואו איתי. מאחורי, מאחורי. הוא אותי פה. בואו אליי, בואו אליי. עזבו את הלוט. אוקיי, תודה. זה מהווה. איך הוא פגע בי? אין לי נשק, אני צריך. כאילו, אני צריך אמו. די, נו, זה שוב עושה לי את הריצה האוטומטית הזאת. כך. יאללה, בוא. בוא, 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 זה טעון. הנה, הנה. פגעתי בו. למה? כן, כן, יש לי. עכשיו אין. כן. בדיוק. רגע, אני רק לוקח עץ. נשרוד, אני מקווה. יאללה, בואו, בואו נתחיל לרוץ. לא, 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 אין שנייה, עכשיו. לא, הם יצאו. כך. כך. כן, משהו לבן. משהו לבן. אתה מתכוון לרוץ יובל? אל תהיה כמו בריני. וואי. לא, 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 לא. בו! נעלם. זהו, נעלתי את הפרטי. הוא לא יחזיק לי. אני שונא את... למה כל הילדים האלה נכנסים? למה יש לך אותם פה חברים? אני יודע שהם מהשכבה, כאילו זה ארגיל, אני יודע, הוא ברחוב שלי. וואו. לא, בסדר, בריני גם נורמלי, בסדר, בריני נורמלי, אבל ארגיל, מה ארגיל? אני עזבתי את הלוט, אני מחכה לך. רגע, יובל, הבאתי... יובל, הבאתי לך אמו, זה אצלך, זה נראה לי. כמה זמן לקח לו, היו פה, כמה זמן לקח לו לקרוא את תומר וואלך, תמרי. תקשיבו, אתם תמותו. לא תמותו, תקבלו דמג'. חזן, בוא איתי, חזן, בוא, עזוב את זה, עזוב את זה. אתה רואה, זה מעצבן, עכשיו, עכשיו... אולי זה בגלל... פעמיים על אל... איפה שאת... כן, איפה שאת רעת, בקיצור. יותר קל. לא, אז אולי זה פשוט לאג וזה לא הריצה אוטומטית, כי זה גם לי, גם לי זה כל הזמן קורה. פשוט מאבד שליטה לשחקן. כאילו, ממש מאבד שליטה לשחקן. אני צריך... רגע... כן, יש לי שתיים, אבל לא עכשיו. אני צריך גם ללמוד את זה. יש לי קמפייר. מצאתי. פס. ברסט. יש לי אפור. בוא חזר, כשנגיע לזה אני אביא לך איך נו זה. אני אביא לך אמור להמשות. הנה, שוב זה קרה לי.
ככה זה. היו פה, אין טעם לעשות פה לוט. לא היו פה 100%. בואו, לא, עדיף שלא ניכנס לריטל. בטח יש פה לפחות שני סקואדים ואין לנו אימו. לא, אין שם, אין שם כלום. בואו לפקטורי. עוד פאמפ. מישהו צריך פאמפ? 5. אני פרשתי מדאבל פאמפ. אין לי אי מספיק טוב בשביל זה ואני כל הזמן מת מזה. פשוט פאמפ. איזה אמו? אוקיי, נכון. רגע. הנה, 16 סוף. אני די בטוח שלא היו פה. אני בניתי מדרגות, לא היו פה. בסדר, אז מה, איך תסביר את זה? בום עם 16. AR כחול, AR ירוק וג'אמפד. מילא AR. אני רואה פה עוד פאמפ. פאמפ, אוקיי, לא היו פה, אולי לא ב... יובל, יובל. לא, היה פה קרב, 100%. את האמת, זרקתי מאחורה. וואי, נראה לי אחרי זה... הנה, יש פה... אייר. בוא חזה. פה, איפה שאני. חזה, אני אשתה אחד וככה אתה אחד. ושתיים, סליחה. כן, ככה. אני... למה? כן, בדיוק. יורים עלינו. ירו עלינו. כן. מ-15. מי... מי זה מאחורה פיצץ מלא כאילו? זה מאחורה. זה כן עליכם. איפה הם? אני לא יודע, אני לא רואה מי. הנה, שוב. כן, ביב. תעשו זיגזגים. זה מה שאני עושה. עכשיו זה הריצה אוטומטית מועילה, אבל בדרך כלל זה כל הזמן הורג אותי. וואי, זה קרה למישהו עם בזוקה, שהוא עשה דיב. זה אפילו יותר טוב, כי זה... ראית את זה? כן, אבל זה סקוואדים, תוריד את זה עכשיו במינימום 3. יש לי תחושה שמישהו נמצא בבוש הזה. זה לא סאונד כזה קטן. לא, סולם זה גדול. זה אחלה לסקוואד. אנחנו לא משחקים הרבה סקוואד תכלס, אנחנו משחקים הרבה דואו.
חזן, אתה לא נפגש עם לפקו? היום, הוא לא אמור לשאול אצלך או משהו? אנשים, אנשים, אנשים. נור, שישי, 52. אבא! מה המרגש? מה? איך המרגש? תגידי, בית הפרסום? לא. שנייה. מה אני תמיד מביא בבוקר? הנה, הנה, הנה. בשבע, כמו בדרך כלל. לא. יש לי אבל איך זה קמפייר. אז רגע, תיכנסו לפה, תיכנסו לפה. בוא. בסדר, אז מה, תיכנס לפה. חזן, בוא כבר, תיכנס לפה. טוב, יסנפרו אותך. טוב, אני יכול לשים? אתם צריכים אמו? בואו פשוט נצא. כאילו בואו פשוט נצא מפה, מה הבעיה? אנחנו לא נצטרך ללכת. זהו, נחבא. אבל עדיין, שלוש יש לי עדיין... לא, הם אצלי. טוב, אני מפיל אתכם, וופ! רגע, לא, זה עושה לי אדיט לקיר. יופי. זום. זום. יפה, מי עשה את זה? יפה, יובל. וואו, בואו נבנה פה, פשוט שכל אחד יבנה לעצמו. כן, זה טוב די משמעותי. רוצים נעלה על עץ? בואו נעלה על עצים פשוט. מה אתם אומרים? רוצים נעלה על עץ? את המה? מה הבעיה משתמשת? אני לא רואה איפה זה, אוקיי. איפה שאני? זה ממש איפה שאני. אז אולי הייתם מרחיקים לפני שאתם מתחילים להרסס אותם ולפתוח עליהם כיתת יורים. בטח שיש לו. חבל שהתחלתם לפתוח עליהם כיתת פיורים לפני שהודעתם לי.
היית צריך פשוט להתאבד עם זה, והיית הורג אותם. כן? כאילו זה מה שאני הייתי עושה לפחות. הייתי לוקח אותם איתי, הייתי פשוט שורם מלא גרנדס לרצפה. לא יודע בכלל למה התחלתם לראות עליהם. אני צדקתי, היינו צריכים לעלות על עץ, לא הקשבתם לי. עם הג'אמפד, היה לי לאנשפד. מי? נו. מה הקשר? בטח שכן, היינו פשוט, הייתם באים אליי. מה הקשר? אתה פשוט עולה עם ג'אמפד. זה שם הכל שם עצים, אתה קופץ מעץ לעץ, כמו טרזן. אני צדקתי, אני צריך לעשות את זה. הגענו די רחוק. הקשבתי לכם, תרוץ עליי איובה, תראה איזה פיקפיקס קניתי. אבא, אתה יכול לסגור את הדלת? אבא! די בזבוז אבל, דווקא. תראה איפה הוא. תראה איפה הוא. תראה את זה של למעלה על המגדל. תראה את זה של המגדל מעליך, רוקד אלקטרו שפל. הוא בנה מדרגות מקונה. תרסו לו את זה. מה מסכן. הנה הוא ירד. זה תמיד עושים ככה, תמיד עושים לכם את זה מדרגות, זה בסה. לא, איזה טמטו, בואו לי טילטט. בסדר, עמוד מהר. נו, אפילו יותר טוב. לא, אפילו יותר קילים כנראה. פשוט כל אחד... לא, בטח שכן. אז אל תלחתו לבד, תלחתו איתי. אני לא מגיע לשם. תלחתו איתי, תלחתו איתי. אתם איתי, נכון? אתה פתח את התיבה? כך. אני לא יודע איפה אתה, אתה איתנו? קומה למעלה פשוט? בוא איתי. אתה בניין לא. וואו, יש פה מלא ריות. די, נו, הריצה האוטומטית הזאת. תזוז לך. לשתינו יש שוטגנים ירוקים, בואו נלך על זה, בואו נקרא את זה. גם לי יש פעם, יש לי. אני לא שומע פה אנשים, בואו איתי. אנחנו בבק שלהם. יש פה עוד אחד בפנים, יש פה עוד אחד בפנים. באמת. יש עוד אחד בפנים. הם עלו למעלה. יובל. יובל, רגע, חכה, חזן. אוקיי, יאללה. תעלה עכשיו יובל איתנו. יאללה, בואו. כן, אני איתן לחפש שם את זה. ציפי פרי פייר, תזוז, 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 תזוז.
אה, יש כמה. זה שוב עם הריצה המצומצמת הזאת. די, אני שונא את המשחק הזה. מה הקשר? זה הריצה המטומטמת הזאת, אני רצתי אחורה וזה רצתי קדימה. לא ראית שאני רצתי אליהם פה מטומטמת? אי אפשר לבטל את זה, כאילו הם מוציאים משהו, חייבים לעשות שאי אפשר לבטל את זה, זה נוראי. אבל זה לא אני, זה פשוט אינסטינקט לרוץ כמה שיותר מהר. אין דרך. אין. תראה, איך יפסתי פעם? שלוש, שמונה פעמים להגדרות. אין, פשוט אין. גם כן. זבל של משחק. רגע, כולכם עם אוזניות חוטיות. זה לא מעצבן. נו, לא היה, לא. יותר נוח אבל איך קוראים לבלי. אה, אתה מגורת? לא, לא, דסתי. לא, דסתי אין הרבה לוט, אבל יש הרבה אנשים. איזה שם מוזר יש לגליידר שלי, קוראים פרס איקס, לא, סר גליידר טו ברייב, סר גליידר טו ברייב, לא יודע מה זה, אני בכחול, מה? אני בכחול, לא, אני צריך, חכה שיום שלי תקום, יופי, יש לי נשק. אל תחשוב שאני אשחה בלוט. הנה, אבל יש לך, בוא, הם פה. פה, בפנים. אחד נוק. בואו אליי. נו, לא עכשיו. איך קיבלתם על זה את הקיל? אני לא מאמין, לא עשיתם כלום, רק באתם וג... איזה אחת... טוב. טוב יאללה בואו נלך לסולטי. יש לי רק פאמפ. בטח שכן. יש רק אימפרסט. עכשיו לא כזה נורא. אלו אחים שמולי, כן. סולטי מחוץ לזה בכלל. בואו נלך לטילטד, מה אתם אומרים? בואו כן. חלשי אופי. למה באתם מהצד הזה?
איך לקחת אבל תקיל על הבחור האחרון? היי, אימא! גם אם כן, אני עשיתי גם דמג' ולא קיבלתי עליו קיל. נו, אבל הם עשו שאם אתה עושה עליו דמג' אתה לא עשית כלום, חזן. בסדר, אבל הם עשו שאם אתה עושה דמג' אתה אמור לקבל קיל. לפעמים זה נותן, לפעמים זה לא, אני לא מבין את זה. בטח שכן. כן? בטח שכן, פעם זה נתן. כן. בואו, בואו נלך לדרוף. אפשר לעשות לו, לא עזבו אותו. לא, לא, לא. אבל זה סקוואץ. רגע, רגע. איך מחוץ לזה? מה עובר לך? רגע, אני מח... פלישתים. מאחוריכם, מאחוריכם, מאחוריכם! מאחוריכם, שתקו! בנער, פגעתי בו כדי שיילחף. פגעתי בו. עזבו את הלוט עכשיו. בואו, די להיתקע בדבר... תפסיק להיתקע בי. הנה, מאחורי העץ. היי, משחק, כמה שאני אוהב אותך. אתה לא תקוע בשבור בכלל. כולם סנייפר. לא, רגע, אני שם באמת את קיט. יאללה, רגע, שנייה. לא, אבל גם. וואי, רוצים לעשות בייט מצחיק? כן. לי יש... נראה לי זה מה שעושים פה. אני די בטוח. תהיו מוכנים. אוקיי, לא. לא. חזן, רוצה לראות? חזן, בוא תראה משהו שאתה בטוח לא מכיר עליו. לפעמים יש פה תיבה. אתם רוצים לעשות את זה? אני מצחיק. אה, מה הבעיה? אבל צריך משהו טוב, צריך איזה צ'אג ג'אג או משהו. אוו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 
יאללה.
נו, זה מה שאני גם עד עכשיו הייתי, וזה הרבה יותר חמור שאתה יודע. כי הצטרפת מאוחר יותר. פעם גם אני הייתי ככה, אבל איך שאני עכשיו, עוד טיפה יותר נוח. יאללה, עושים את זה? יאללה. זה אתה חזן, שוב. הנה, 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 משהו. חזן. איכשהו מיריה שלי לא פגע בו. במגרש כדורגל. לא, הוא במגרש... הנה, הוא פה למעלה, למה הוא עלה איתי? למה הם הלכו עוד פה? הוא יערוג אותי. יובל מזבין. וואי, לא ראיתי אותו, אבל בסדר, ראיתי לו דמג'. זהו, עשיתי צ'אלנג'. היי, עליתי לבל 59. בטח בריני זה לבל 70 כבר. איזה לבל בריני? אתה יודע, רבקה אמר לי ש... אוי שיט, אנחנו עם פיל. אוי, אני מצטער, אדוני סניור יובל. למה? איך תמיד הייתי הורג אותם. תמיד, תמיד, תמיד. אם בטעות זה היה... אם זה היה בטעות, תמיד הייתי הורג אותם. כן. לפעמים הייתי נותן להם סיכוי, אבל אם הם לוקחים לוט... דד. מת. רגע, רגע, רגע. רגע, חכו בסבל... רגע. לא, לא נשאיר אותו. בוא, לך לפאטל. אבל... לא, הוא לא הגיע. עזוב. אוקיי. אתה תגיע? איזה בריני, בריני. חזן, בוא לסולטי. ככה זה סקוואץ. בוא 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 אליי, בוא אליי, תבוא אחריי, תבוא אחריי. זה לא כל כך הרבה כמו שאתה חושב, זה שלוש. שלוש... ברור. לי יש רימונים. טוב, אל תגידו עכשיו. לי יש דאבל פאמפ. ואחד מהם ירוק. ניצחתי את כולכם. יש לי גם מיניפילס. איזה? אני אלך להביא אותו. רגע. שנייה, נחזור. שנייה. ככה, בוש! אוי, סליחה. ציפיתי שתתפוס. גרסיה פרו. נראה. זהו. טעות! זהו, מה זה משנה? הוא לא יזיק. שנייה.
שעד גיינה. אבא, רגע אחרי זה. טוב? ראית אבא? אבא, את מי אתה הכי אוהב בכיתה שלי? אין כמו בן אל. אין, שותה 40 ליטר ביום, אבא. 40 ליטר, לא יותר. לא פחות, אבא. גם לי זה. חלפתי... גם כן, יש למעלה, יש למעלה, איך נראה? היה, אם אתה רוצה, החלפתי אותו. איפה שילד? אתה... חבר, יש לי מיני שילדס בשבילך. פה, אתה לא עושה את אותו. זרקתי לך פה. גם היה. מאחוריך יש מיני שילד. היי, יורד. אז אין זאת, אה? אז יש פה אנשים. אני גם רואה אותם. לא. חדן, אין פה, בוא אליי, בוא אליי. תראה. אז אני מתחבא בינתיים. חדן, אתה חדן? חדן? אפשר להגיד שאתה חד אבחניי. אייפן. יואן, מה זה? יש לי אמבוט? איך האם שלי ישתגע? כן. בסדר, אבל הורדתי לו מלא דמג'. אימא, נראה לי, היה לי אמבוט. מה זה הדבר הזה? טוב, הלאה, אבא, בוא! אני נותן לשחק. אל תזמין אותי.